شاهی طعام آشی بلا دارم احترام آشی بلا پادشاهی طعام آشی بلا دارم احترام آشی بلا لذت از مکام آشی بلا معقول سپوشم معقول سپوشم آشی بلا مشهور با جهان آشی بلا لذت با دهان آشی بلا عزتی مهمان آشی بلا زبی دسترخوان آشی بلا گوشت و برنجور روغن و پیاز سبزی و زیره فلفل کرده ساز مرچ و نمک و آب و سرکه انداز خوشتم و لذیذ گردد باز و باز مشهور با جهان آشی بلا لذت به دهان آشی بلا عزت مهمان آشی بلا زبی دسترخوان آشی بلا כולם מבינים עברית פה? כולם מבינים עברית. רק יורי לא מבין. רק אני קצת. טוב, אז... ככה אומר בן שלך. Значит, у тебя сегодня день рождения? Вчера? Ну, как продолжение, да? אוקיי. אתה מגלה לנו גם מה המספר? 49. 4 ו-9? וואו, איזה מספר, 4 ו-9, יפה. אז מה, את רצית להגיד עכשיו או מתי? רצית לברך? מה רצית אז ביקשת ממני? כן, הילה רוצה לברך. איפה הברכה? מהר. אז בינתיים אנחנו נדבר. כן. התחלתי לדבר לא מזמן. הייתי שתי. באמת זה באמת כיף, זה באמת הפתעה כיפית תמי ארגנה את זה. הכל תמי. אפילו לא ידענו לאן אנחנו הולכים, איפה זה יהיה, ובאמת הופתעתי לטובה כזה, האווירה עצמה, המקום הזה, זה כזה לא רק שמזמין, הוא גם מחזיק פה הרבה זמן, אז אני פוחד שאני ארצה להישאר פה עוד. הנה עכשיו הילה הביאה את הברכה והיא רוצה לחיים. לחיים קודם. סבא שתה כבר. אנא אמו. שלך הגיעה, אז בלי
אדישות. זה היום במיוחד, יום שמוקדש כולו רק בשבילך. יום בו אתה מבלה את האהובים בשבילך, שיהיה יום כל השנה תהיה טובה, בלי שום דון, כעס, כאב ואכזב. תמשיך להיות אבא נהדר, אתה טוב בזה, לא, נפלא שאוהבים אותך, חמוד כזה, מאחלים לך בהצלחה, אושר, בריאות, אבא יקר שלנו, גאווה של המשפחה, אז אל תשכח אף פעם שאנחנו אוהבים אותך, אוהב אותי. מזל טוב! איפה נשיקה? חיבוק לאבא הטוב. וגם אגם קנתה לך מתנה. גם תברך. כולם תפתח את זה, תפתח את המתנה. בוא נראה. מה זה? סלט? מה זה? אני בחרתי. את בחרת? אני צריכה לבדוק, צריך לבדוק קצת. זאת הפתעה ארוזה. לא ארוזה, הפתעה ארוזה. בוא נראה. כמה פעמים? שעון. לא שעון. צמיד, וואו. מה זה? תעשה ככה ישר שכולם נראה. כל הכבוד, כל הכבוד. איזה יופי של מתנה. יפה מאוד, כל הכבוד. יש בפנים. ברכה, מה? לא, כזה סוגר. יש גם פתק החלפה ואחריות. לא צריך. יש לו פה גם את הסוגר. אם אתה רוצה להגדיל או להקטין. לא נראה לי שהוא זוכר. וואו. יאללה, עכשיו את שלי. איזה ברכה יפה. יותר יפה מהמתנה. כל הלב. סבתא, אין לי קרע. נצטרך להגדיל. אז הנה, בבקשה. יש? יופי. בבקשה. עוד אחד? כן. יאללה. עיר, jump smare. היא ראתה. תפסתי אותך. וואו. לאבא באהבה. תראו סופר. כל הכבוד. כל הכבוד. מהחתונה, תמונה מהחתונה. כל הכבוד. תראה. אוי, זה יופי. אגב, אני הייתי... וואי, אילנית גם עשתה לנו פעם מתנה כזאת. וואלה, זה יפה. יש עוד מתנות תתקבלו. אז כל בוקר שאני קם, קיבלתי. אני רואה את הפרצוף שלי.
Юра, Марокко тебя не узнает. Или скажет наш брат. אז בואו נמציא להם שחיים, מה זה החיים של מלך של החיים שלך? אתה יעני מלך. אז בואו נדמיין, בואו כל אחד תזרקו משפט, בואו נעשה תיאור. מה זה חיים של מלך? מלך של החיים שלו. מלך בוכרה. מלך בוכרה. אני נתתי את זה. ממלכה כזאת בית. מלך. כן. מלכת בוכרה. אז בואו נדמיין, давайте придумываем. זה דומה יותר למרוקאי. הילה בואי. אילי, תהיה לידי. בואו נמציא להם סיפור עליהם. הרי אנחנו מאחלים ברכות וזה, עכשיו נמציא סיפור. Вот король в своей жизни, у него есть свое царствие, свой дом, правильно? А раз король, значит есть королева, да? И вот давайте мы придумаем, בואו נמציא, מה יש למלך ומלכה? מה קורה לחילוק? מה מיוחד יש אצל... רגע. בואו נפנטז. עכשיו אני אומר מה רגע. придумаем давай. דקה. בואי פה. שלוש. Сюда, תמי מהר. עוד שלוש. עוד 3 כיסאות אמרו. בוא. תמי מיאמי, בואי. לסבא. לא יודעת, אמרו להביא עוד 3 כיסאות. И куда поставить, Амат? Амат, куда поставить? Сюда? Вот сюда. Сюда. И вот здесь. Ира еще тут. Ой, дай стул, дай. Вот, стул есть. А, вот все, давай сюда, возле Иры. Вот у Амата есть идея, шикарная, давайте. Так. давай, שם אתה פה. זה בממלכה, אוקיי, так. הוא המלך והם הנסיכים. Так, и что? פה, תעמוד אחריו. איפה תמר? תמר איפה? יורה. כל הנסיכים של אבא. И что? Ну? פוטוגרפיה, לצלם. ממלכה, לצלם תמונה. נעשה סרטון יפה, כולל תמונות, נעשה משהו יפה. Вот, вот так сидите, теперь мы будем придумывать. Амат, давайте нафантазируем королевскую жизнь, это хоть как пожелание, фантазия. Все это снимал? Да, он снимает, вон, конечно. Сняла не? Да. А теперь давайте фантазируйте, давайте. Расскажите про его королевскую жизнь. Напридумывайте, давайте. להמציא סיפור על ממלכה שלי. על ההוא, המלך של החיים שלו, יורה, וואו, יורה, сколько богатства. איזה עשיר אני. Да, расскажи, я, ну, говори, рассказывай, давай. כמה זהב, ממלכה, Да, משרתים. да, משרתים, לא יודע, איפה המשרתים אבל? לא עשו לך עכשיו פינוקים, הנה עוד עובדים. באמת הרבה סוסים. בואי, סבא כמה יש די בסוסים? ששתו. במשין, сколько סוסים? 145. 145 סוסים? אז יאללה, вот Юра у нас богатый, у него 140 там лошадей, которые все его возят. Потом у него дома столько услуг, у него столько слуг, у него и стиральная машинка служит ему, Юры. Это потом, стиральным вчера потом. לא, Музыку поставить. יופי. תעשי תמונה. תעשי תמונה. רגע. זה האהבה שלי. נו, давай.